בוקר טוב לכולם. אני קודם כל רוצה להודיע קבל עם ועדה, בניגוד לכמה טענות שהופנו אליי, אין לי שום קשר למעשי האלימות האחרונים כפרומו להצגה של היום. לא אחריות שלי. אז אנחנו נוכל לדבר על זה בלי קשר, כמעט. אוקיי. בוקר טוב, צהריים טובים, שמי רמי, ואני בית ספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית. והנושא שאני רוצה לדבר עליו זה מה שקורה בתחום של אלימות במערכת החינוך. ואני מפנה את תשומת ליבנו ללחצים ולרקע שבו ההרצאה הזאת מתקיימת. כשאנחנו ערכנו את המחקר הראשון שלנו ב-98-99, אחת המחשבות שלנו הייתה להפנות את תשומת לב הציבור לנושא של אלימות במערכת החינוך, והתלבטנו איך לנסח את זה בצורה שתהיה גם מדויקת מדעית וגם תפנה את תשומת לב הציבור לחשיבות ולבעייתיות בנושא של אלימות במערכת החינוך, וניסינו להפעיל פעמוני אזהרה. מה שקורה בזמן האחרון זה תופי טמטם, וה יתרון של תופי טמטם זה שהם מכניסים את כולם לאקסטזה ומפעילים המון אדרנלין, כפי שאנחנו מכירים מחוברות טרזן מהימים ההם, אבל חלק מהקושי שלהם זה שהם גם מחרישים והם מונעים חשיבה מסודרת והם מונעים איזשהו תהליך שמאפשר להתמודד עם הסוגיות לא בדרך של פתרונות קלים ופשוטים. ובאמת בזמן האחרון, בעזרתה האדיבה של התקשורת, אנחנו מקבלים תפיסה של תמונה די פשוטה שמופיעה בכותרות, שיש לנו בעיה, יש תלמידים אלימים, ומה שצריך לעשות, כמובן יש פתרונות חד משמעיים, מהירים. יש עכשיו הצעת חוק בכנסת של 3 שורות שאומרת ילד שבא עם סכין צריך להשעות אותו לאלתר, נקודה, פתרנו את הבעיה. אבל החיים הם לא כל כך פשוטים, וכשאנחנו מדברים על תלמיד, אז אני לא צריך להגיד בהקשר הנוכחי, שאנחנו מדברים גם על המון הקשרים שבהם התלמיד הזה פועל, שהם בית הספר עצמו, הקבוצה התרבותית שלה, הוא משתייך, השכונה, המשפחה, החברה באופן כללי, וכמובן, כדי להפוך את החיים שלנו ללא פחות מורכבים, קשרי הגומלין בין כל התחומים האלה. וזה אומר לנו משהו לגבי ההקשר שבו מתרחשת התופעה הזאת של אלימות במערכת החינוך, שאנחנו לא יכולים להתעלם מההקשר שבו היא מתרחשת. הנושא הנוסף שאנחנו צריכים לחשוב עליו זה כשאנחנו מדברים על אלימות במערכת החינוך, למה אנחנו מתכוונים. ומה שאני מצביע בפניכם זה רק חלק מההיבטים השונים, המרובים והמורכבים, שכשאנחנו מדברים עליהם על נושא של אלימות במערכת החינוך. ומה שאני ארצה לטעון במהלך ההרצאה עם נתונים אמפיריים זה שיש סיבה להתייחס לכל אחד מההיבטים האלה, משום שהם היבטים שונים. הם שונים גם בשכיחות שלהם, הם שונים גם בקבוצות השונות שפגיעות לכל אחד מסוגי האלימות השונים, והם גם שונים מבחינת מה הציפיות שלנו לגבי מה יעבוד על מה. ולכן לרוע המזל אנחנו צריכים להיות קצת יותר מתוחכמים וקצת יותר מורכבים וליפול בפח של האקדמיה ולומר כן, אבל, ותלוי, ואיך, וכדומה. אני לא רואה דרך לצאת מזה, ומה שאנחנו צריכים זה לעשות את זה בצורה שמתבססת על ידע ועל מחקר שיטתי, ולא רק על משאלות לב וכאבי בטן. מה שאני רוצה לעשות היום זה להציג בפניכם ממצאים. הדגש הוא לא לעבור על כל הממצאים, כי זה באמת נושא של קורס שלם. אני בחרתי באותם ממצאים שאני חושב שיש להם איזושהי השלכה או משמעות לגבי איך אנחנו תופסים את הבעיה, האם יש דרכים שבהם אנחנו יכולים להתמודד איתה, מהם המשמעות של הממצאים לגבי המדיניות שאנחנו צריכים לנקוט וכדומה, ואני אומר כמה מילים לגבי משמעויות. אני מצטער, המילה דיון פה לא התכוונה שאתם תדברו, רק אני אדבר מבחינת לוחות הזמנים, אבל אם יישאר זמן, אז נקיים דיון, פשוט זה לא ממש מתאים לקיים דיאלוג בהקשר הרחב הזה, אבל אני חושב שאלה שמכירים את העבודה שלנו יודעים שאנחנו מאוד מאוד מעוניינים בדיאלוג ובדיונים. כמה מילים לגבי הבסיס לדיון. הדיון הזה מבוסס קודם כל על עבודה משותפת של הרבה אנשים, שחלק מהשמות המרכזיים מופיעים כאן,
ואחת המופיעות כאן היא דוקטור מונה חורי קסברי, אפילו יושבת בחדר הזה, וקבוצה שלמה של אנשים שעובדת על הנושא הזה כבר כמה וכמה שנים, מתמקדת בנושא הזה. אנחנו ניסינו לבנות מסגרת קונספטואלית שפרסמנו אותה בספר, זה באנגלית, זה עולה הרבה כסף, לא כדאי לכם, אבל יהיה בספריות. ושם אנחנו ניסינו לתת איזושהי המשגה של התופעה הזאת בצורה קצת עם נשימה יותר ארוכה מאשר אפשר בהקשר הנוכחי. אני אומר בשלושה משפטים, ואתם יכולים לראות גם מההקדמה, שהתפיסה שלנו היא תפיסה שאקולוגית ברוח העבודה הסוציאלית, שמנסה לראות את הנושא של אלימות בהקשר שבה הוא מתרחש, ולנסות להבין את יחסי הגומלין בין ההקשר שבה מתרחשת האלימות לבין מאפייניה, וגם אילו היבטים בהקשר אנחנו יכולים כן לשנות אותם ולראות אותם בצורה הרחבה ביותר. כי בניגוד לחלק מהגישות שמתמקדות במה הופך תלמיד לאלים, אנחנו מנסים לפתוח את היריעה ולשאול איך מתרחשות סיטואציות או הקשרים שמעודדים אלימות, איך אנחנו יכולים לראות איך בית הספר תורם לנושא הזה, איך השכונה, איך קהילה, איך המצב הכלכלי, איך המדיניות החברתית, כל ההיבטים האלה, איך המצב הביטחוני, לנסות לראות את התרומה שלהם להיבטים השונים של הנושא. ובחלק האמפירי יש לנו מספר עבודות לא קטן ורחב, מחקרים כמותיים על מדגמים ארציים מייצגים שיהיה הבסיס להצגת הממצאים היום, וסדרה של מעקבים שנתיים שערכנו במשך 3 ו-4 שנים בעיריית הרצליה על כל בתי הספר שם ועל כל הכיתות ד' עד י"ב. מחקר משולב שטרם התפרסם, שמכיל בתוכו התמודדות עם השאלה מי הם בתי ספר שמאופיינים על ידי זה שיש להם פחות אלימות ממה שהיינו מצפים על סמך הסביבה שלהם, ומי הם בתי הספר שיש להם יותר אלימות, בתי ספר שקראנו להם לא טיפוסיים, ואותם למדנו לעומק במשך שנה שלמה של תצפיות, קבוצות מיקוד, כל הגישות האיכותניות שאתם מכירים. ובימים אלה אנחנו לומדים את הנושא של המיצב, אני לא יודע כמה מכם מכירים אותו, אבל המיצב נותן לנו תמונה על כל אחד מהתלמידים במדינה, מכיתות ד' עד ח', לא כולל תיכון, אוקיי, אחר כך. ניסיון שלנו לשלב בין ממצאי המיצב שכוללים ממצאים על הישגים של כיתות ה' וח' וגם ממצאים על אקלים. אנחנו מחברים את זה עם הנתונים שלנו בנושא של הלימוד ומנסים לראות האם אנחנו יכולים ללמוד על יחסי הגומלין בין סביבת בית הספר, מצב בית הספר, רמת האלימות, הישגים של תלמידים, ואנחנו מנסים ללמוד את היחסי גומלין האלה. אז כל אלה הם ברקע של הדברים שאני אדבר עליהם. הדגש המרכזי של היום זה על הנושא של סקרי האלימות שאנחנו עורכים. בתשנ"ט, 98-99, ערכנו שני מחקרים ראשונים. בתשס"ב ערכנו מחקר נוסף שעליו אני אבסס את הנתונים, והיום אנחנו יושבים על הנתונים של סקר האלימות שנערך השנה, והממצאים שלו טרם הותרו לפרסום. באופן עקרוני, כמה מילים לגבי המדגמים האלה. אנחנו למדנו בנפרד תלמידים, מחנכים ומנהלים באותם בתי ספר. הקפנו כיתות ד' עד י"א. הדגימת האשכולות הדו-שלבית, אלה מכם שלמדו שיטות מחקר, אנחנו קודם כל דגמנו בתי ספר. בתוך בתי הספר דגמנו כיתות, ובכל כיתה שאותה דגמנו לקחנו את כל התלמידים שהיו בבית הספר באותו יום. מסיבות שונות אנחנו דגמנו בצורה שכבתית כדי להיות מסוגלים לומר דברים שמתקשרים לפיקוח, האם מדובר על ממלכתי יהודי, ממלכתי דתי ולא יהודי. בהמשך הוספנו גם את המגזר הבדואי והשנה גם את המגזר הדרוזי, בניסיון לאמוד את המצב בכל אחת מתת הקבוצות האלה, ועשינו את זה ביסודי, חטיבת ביניים וחטיבות עליונות. ובתוך כל אחד מהם אנחנו גם דגמנו באופן מקרי שכבות כיתה בתוך כל אחד משלבי החינוך, במטרה לראות האם אנחנו יכולים לזהות דפוסים לאורך זמן וכדומה. מי שרוצה ניתוח יותר מורכב וכדומה, בהחלט מוזמן לקרוא את הספר, ששם יש פירוט של הממצאים ומוצגים בצורה קצת יותר נוחה מאשר כאן. המדגמים שאנחנו השתמשנו בהם הם מדגמים מהגדולים בעולם מבחינת המקובלות שלהם, ממה שמקובל בעולם ומידת הייצוג
הייצוג הסטטיסטי שלהם. הסקר שנערך השנה נערך על 550 בתי ספר, על כ-1,000 כיתות ועל כ-28 אלף תלמידים. אנחנו מדברים על מדגמים גדולים שמאפשרים לנו לאמוד תת קבוצות בצורה קצת יותר טובה. השיעורי ההצלחה שלנו בקרב מנהלים ומחנכים, יחסית למנהלים ומחנכים, הם שיעורי הצלחה גבוהים, הם ידועים בתור קהל קצת יותר קשה לשיתוף פעולה. אני אסכם עכשיו, אני אעבור על כמה נושאים ואני אסכם את הנתונים המרכזיים. אני לא אציג הרבה גרפים בגלל החשש שלי שלא רואים אותם כל כך טוב, אני אנסה לסכם דברים. כשאנחנו בחנו את שאלנו את התלמידים, עד כמה קרה לך כל אחד מהאירועים הבאים בחודש האחרון? והיינו מאוד ספציפיים, לא שאלנו עד כמה חווית האלימות וכן הלאה, אלא התמקדנו בשאלות מאוד ספציפיות. כללו אותך, העליבו אותך, דחפו אותך, נתנו לך מכות, נתנו לך מכות רצח, הגעת לאחות כי פגעו בך, איימו עליך, סחטו ממך. כל רשימת המראים בישין שאתם יכולים להעלות על דעתכם, בסדר גודל של הרבה מאוד פריטים, כדי להיות מאוד ספציפי ולראות את החוויה הזאת. מתוך התמונה הרחבה הזאת היה לנו מאוד ברור שאנחנו לא מדברים על אלימות בבית הספר, אנחנו מדברים על סוגים שונים של אלימות בבית הספר ועל מקבצים שונים של דברים. ולכן חלק מהדברים שאני אציג עכשיו הם יהיו ברמה של מקבצים. לגבי שתי השאלות שלנו, לגבי קיללו אותך ולעגו והעליבו, שזה היה אזור המילולי, רגשי, היה מדובר על שיעורים גבוהים מאוד, בסדרי גודל של 75% מהתלמידים דיווחו, 80% מהתלמידים, בחלק מבתי הספר 100% מהתלמידים דיווחו על רמות מאוד גבוהות של כללות ועלבונות. שיעור גבוה של אלימות מתונה בסדרי גודל של בין 40-50% בחלק מהדברים של תלמידים שאמרו, שדחפו אותם, שאיימו עליהם וכן הלאה. השיעורים נמוכים אך לא מבוטלים של אלימות קשה ברמה של, אגב, הנתונים האלה גם מופיעים באינטרנט ומופיעים בדוח שהוצאנו מאוד מאוד מפורט עם כל הטבלאות, אז אני מפנה לא כאן, מדובר גם כאן, אבל מדובר על דוח מאוד אב קרס שאף אחד לא הגיע עד הסוף שלו, אז יש הרבה מאוד נתונים ספציפיים לפי שכבות וכדומה, אז המספרים כאן הם לא, אל תנסו ככה להעתיק מספר פה מספר שם, כי הם לא מספיק מפורטים. לגבי הנושא של אלימות קשה בדברים כמו סחיטה באיומים, הגעתי לאחות עקב זה שמישהו היכה אותי ופגע בי, אנחנו מדברים על סדרי גודל יותר נמוכים, אבל בהחלט לא מבוטלים, של סדרי גודל בין 3% ל-5, 7, 8%, בחלק מבתי הספר כמובן האחוזים היו גבוהים יותר, ואנחנו כשמכפילים את זה במספרי ילדים, אז הפרספקטיבה היא שמדובר על לא מעט תלמידים שחוו אלימות קשה. אם אנחנו מנסים להשוות, וזו תמיד סוגיה מורכבת, השוואה בין מדינות, עבודה של יוסי הראל עושה את זה יחד עם גיאור הרב בחלק מהעניינים, אנחנו לא יכולנו להשוות באופן מסודר למחקר דומה בחול, כי ברוב המחקרים לא מתמקדים או לא מרחיבים כל כך על הנושא של אלימות במערכת החינוך, ולא מציגים מפרס רחב כל כך של תופעות, אבל מה שכן יכולנו להשוות, התמונה היא די ברורה, בהיבטים של אלימות מילולית ואלימות מתונה, אנחנו במקום גבוה, באופן בולט, לגבי חלק גדול מהמקומות שיכולנו להשוות. בנושא של אלימות קשה ברמה של נשק וברמה של פגיעות פיזיות קשות מאוד, עדיין אנחנו, יש לנו כברת דרך ללכת ואנחנו בדרך. אנחנו ניסינו לבחון מי הם הקבוצות שדיווחו על יותר פגיעות קורבנות לאלימות, ומצאנו את הבנים כמובן, כמו בכל העולם. מילה לגבי הבנים, אנחנו גם שאלנו לגבי, לא רק לגבי קורבנות, אלא עד גם אתה הפעלת אלימות כלפי אחרים, ובשני הדברים האלה הבנים מככבים, לא רק באלימות אלא גם בקורבנות, ומחקר שנעשה עכשיו על ידי תלמידת מוסמך אצלנו, בוחן את יחסי הגומלין בין לפגוע ולהיפגע, ויש קשר, והתלמידים שבדרך כלל מעורבים באלימות, הם מעורבים גם בקורבנות וגם בפגיעה. מצאנו ממצא שנמצא בעולם, הוא בדרך כלל לא מגיע לידיעת הציבור, שהילדים הצעירים יותר דווקא בבתי הספר היסודיים מדווחים על יותר קורבנות. אולי הקורבנות אצלהם לא כל כך דרמטית שמצדיקה להגיע לעיתון, אבל שיעור התלמידים שמרגישים מפוחדים בבית הספר או מדווחים על פגיעות בהם בקרב הילדים הצעירים יותר, הוא גבוה
יותר מאשר בחטיבות הביניים, והוא בהחלט יורד בחטיבות העליונות. התמונה היא שאנחנו מנסים לתאר אותה כתמונה של קריסטליזציה. בחלק הצעיר יותר יש הרבה תלמידים שמעורבים בהרבה מאוד כל מיני מעשי אלימות, לא בהכרח קריירה של אלימות, וככל שעולים בגיל יש קבוצה נבחרת שהולכת ומתמקצעת ומתמחה ועושה את מעשי האלימות יותר מאשר אחרים, ובדרך כלל גם מעשי אלימות יותר קשים עם הזמן, ככה שהתופעה היא שונה בגילים השונים, וזה גם גורם לכך בין היתר שהפערים בין בנים לבנות הולכים וגדלים עם הגיל, בעוד שהפער בין בנים לבנות בבית ספר יסודי הוא לא כל כך גדול, הוא הולך וגדל עם הגיל, והוא מאוד בולט בבתי הספר התיכוניים. לגבי הנושא של המגזרים, התמונה היא יותר מורכבת, אי אפשר להגיד בשחור ולבן איזה מגזר, אבל מה שמאוד בולט, בעיקר במחקר האחרון שערכנו, שהמגזר הבדואי הוא בצרות על כל המישורים. ואם אנחנו מצרפים לכך גם את המיצב, אז התמונה היא שחורה משחור, אם אני יכול להתבטא בצורה הזאת. אם יש משהו שהוא לא בסדר, אז המצב שם הוא מצב קשה, על כל הרבדים, בכל התופעות. אמרתי את זה לא פעם ולא פעמיים, עד היום לא פנו אליי כדי להתמקד בקבוצה הזאת, ואני חושב שזה אומר דרשני לגבי ההשקעה בקבוצה הזאת. אחד הדברים החשובים שיכולנו לעשות במחקר הזה, בגלל המודל התיאורטי שלנו, זה שלא התמקדנו רק בילדים ואמרנו מי הם הילדים היותר פגיעים, אלא מכיוון שהתפיסה שלנו הייתה תפיסה של הקשר, שאלנו מה הם בתי הספר שהם יותר אלימים ומה מאפיין אותם ברמת בית הספר. וזה אחד הדברים המעניינים שקיבלנו, שאולי הוא צפוי, אבל הממדים שלו הפתיעו אותנו, זה התפלגות של בתי הספר מבחינת רמות האלימות, ומתברר שההתפלגות היא מאוד לא סימטרית ולא נורמלית, ויש קבוצה מסוימת של בתי ספר שרמות האלימות בה הן קפיצת מדרגה מאשר בתי הספר האחרים. ולכן אחת ההשלכות למדיניות היא, נוסף לעובדה שאנחנו מנסים לעבוד על כל מערכת החינוך, אין ספק שצריך להתמקד גם בבתי ספר מסוימים שכבר עברו את הגבול מבחינת רמת הסכנה שבהם, ואחוזי הילדים שמדווחים על נשק ופגיעות וכדומה הם שם בסדרי גודל יותר מאשר כל הזנב הארוך שמסתרך מאחוריהם. מהבחינה הזאת אני חושב שכפי שאני אומר עוד מעט, אבל אני אקדים, כמו שאנחנו צריכים לחשוב ברמה של לעבוד על כל בית הספר ולעבוד ברמה מערכתית, אנחנו חייבים לשלב עבודה גם על תלמידים מסוימים שמצבם כבר הוא קשה במיוחד, הם מעורבים ברמות של אלימות כאלה, שהתערבות מערכתית כוללת לא תסייע להם באותה מידה כמו שהיא תסייע לתלמידים אחרים. יש מהמיצב אנחנו למדים קשר חזק מאוד בין הישגים אקדמיים נמוכים לאלימות. בתי ספר שבהם רמת ההישגים האקדמיים נמוכה מאופיינים גם על ידי רמות גבוהות של אלימות ומשמעת, לא בהכרח קשר ישיר, זה יכול להיות מתווך על ידי המצב הסוציו-אקונומי של סביבתם ושל הוריהם, שהוא קשור לשני הדברים גם יחד. יש קשר בין אקלים חיובי לבין אלימות מתונה נמוכה יותר בבית הספר, אנשים שמחפשים דרך להתמודד עם הנושא של אלימות, בתי ספר מצליחים ליצור בתוכם סביבה טובה יותר ממה שהיה ניתן לצפות על פי הרקע שבו הם ממוקמים, והתשובה היא טוב, מה אתה רוצה, הם שם, ומה אפשר לצפות מהמקום שבו הם נמצאים, התשובה היא אפשר לצפות כי יש בתי ספר שמצליחים ליצור בתוכם אווירה טובה יותר, אקלים טוב יותר, ולהצליח. זה לא אומר שבזה אנחנו מאשימים את כל אלה שלא מצליחים, אלא רק שאנחנו יכולים ללמוד מזה, וגם לאפשר לבתי ספר אחרים מנגנונים שיאפשרו להם ליצור סביבה תוך בית ספרית שהיא מגנה מול הסביבה החיצונית שעליה יותר קשה לנו להשפיע. מהמחקר שלנו על בתי ספר שהצליחו, יש ממצאים מעניינים על בתי ספר שממוקמים במקומות לא פשוטים כמו כפר ערבי, שהיה קל לנו להגיד, טוב, ברור למה, והתשובה היא לא ברור למה, כי בית הספר הזה מצליח ויוצר סביבה אחרת בתוכו מאשר בתי ספר אחרים. כנ"ל לגבי בית ספר בדרום שלמדנו, שגם מערב בתוכו תלמידים בדואים, תלמידים ממושבים ותלמידים מקיבוצים, שמגיע להישגים יפים מאוד בכל הנושא של אקלים ומניעת אלימות. יש לנו מה ללמוד מבתי הספר האלה.
אני הייתי מוכרח להביא גרף כדי שתראו שזה אקדמי. זה גרף מעבודת הדוקטורט והעבודה הנוספת של דוקטור אמונה חורי קסברי. הנקודה שאני רוצה להדגיש כאן, אל תשימו לב לפרטי פרטים כי הם לא, אי אפשר לעכל אותם. הנקודה היא כזאת, מה שאתם רואים הצבעים השונים, אתם צריכים לראות צבעים שונים, הם כל אחד מהם קשור לתחום מסוים שמנסה לנבא אלימות. למשל, הכחול זה אחוז הבנים בבית הספר, משהו לגבי הרכב בית הספר. הצבע אחריו זה אקלים בית ספרי, צפיפות בכיתות, שלב חינוך, מאפייני משפחה, קבוצה אתנית ומצב סוציו-אקונומי. מה שאני רוצה להפנות את תשומת לבכם, ראשית לעובדה שחלק גדול מהשונות ניתן להסבר בבית ספר על סמך המאפיינים השונים. והנקודה הנוספת החשובה, תשימו לב שהרכב הצבעים שונה בסוגיות שונות. כלומר, הנושא למשל של המצב הסוציו-אקונומי בסביבה קשור הרבה יותר לאלימות קשה מאשר לאלימות מתונה. וזה מכוון אותנו גם היכן לזהות קבוצות סיכון בתחומים שונים, אבל גם אולי מרמז שיש דברים שאנחנו יכולים לעשות בבית הספר יותר לגבי דברים מסוימים ופחות לגבי דברים אחרים. רוב הדברים שאמרתי כאן, אמרתי תוך כדי, ולכן אני לא ארחיב. אלו הם למעשה המשמעויות שעמדתי עליהם במהלך דבריי. ושוב, ההמלצה הזאת שציינתי קודם, אני אומר בצורה הכללית ביותר, כשאנחנו מדברים על אותה אלימות בנאלית, מה שלפעמים קוראים, האלימות של הצ'פחות, האלימות של לשים רגל, האלימות של יצירת אווירה מאיימת ולא נעימה עבור תלמידים וכדומה, אלו הם אותם דברים שבית הספר יכול וצריך לקדם בתוך בית הספר עצמו על ידי אמצעים כמו נושא של פיקוח הרבה יותר גדול. אני רק אציין משהו שאתמול בלילה או בערב, כשאנחנו עיינתי בנתונים של המיצב, מול הנתונים של האלימות, אחד הדברים ששווה את עיניי זה שאנחנו, כשהצלבנו נתונים שלנו עם נתוני המיצב, שלמעשה אפילו נאספו בשנה אחרת חלקם הגדול, ושאלנו מה מהנתונים שלנו קשור לנתונים ממקום אחר, התברר שהנושא הזה של דיווח התלמידים על כמה אם המורים נמצאים בחצר ומשגיחים למנוע אלימות, הוא אחד המנבאים החזקים ביותר של רמות האלימות בבית הספר, על פי מדידה אחרת ונפרדת. זה נמצא בתוך חוקר היה מדהים, אם היו מספרים לי, הייתי מבקש את הפרטים, כי זה לא נשמע משכנע שזה קורה, אבל מדובר על שני בסיסי מידע שונים לחלוטין, שחיברנו ביניהם, ופתאום מנבא שהתיאוריה מצפה, שכל הנושא של הפיקוח וכל הנושא של ניטור, של השגחה, הם נושאים שהם מרכזיים, הם שואלים, הרבה פעמים בתי ספר מדברים איתי ואומרים, נו, רצפט מהיר. הרצפט המהיר היחידי שאני יכול ככה לתת, תוציאו מורים לחצר בלי קוסטי, עם דיבור עם התלמידים, הפסקה פעילה, עם שיתוף של הורים. כל המצב הזה שבו יש אנשים מבוגרים שנמצאים שם ומעוניינים בילדים, לא מדבר על השוטר. ממש לא מדבר על השוטר, אלא מדובר על אנשים מבוגרים שמעוניינים בילדים. יש הרבה יותר ילדים שמנסים להרשים מורים על ידי זה שמראים להם איך הם קולים סלטו או קופצים או רוקדים, מאשר הם מחפשים איך להראות להם שהם יותר אלימים. וכל הנושא הזה, מבחינת עבודה סוציאלית של יצירת מצב שיש מצד אחד השגחה, ויחד עם זה השגחה שנובעת מדאגה ואהבה, זה שילוב שבית ספר יכול לקיים בתוכו בהתארגנות נכונה. כמה מילים לגבי ההשוואה בין השנים תשנ"ט לתשס"ב. אני מצטער שאני לא יכול לתת לכם גם את הנתונים של תשס"ה, זה לא בידיי ברגע זה, אבל אני חושב שיש בהם לקח לא פשוט. ראשית, אני אמקם אותנו בתשס"ב. תשס"ב, אנחנו ערכנו את הסקר בשיא האינתיפאדה. המלון פארק היה בערב פסח, אנחנו סיימנו איסוף נתונים שבועיים לפני כן, אנחנו מדברים על תקופה מאוד מאוד קשה, וגם אז הייתה איזו תקופה, אתם ודאי לא זוכרים, זה המקצוע שלי, אז אני קורא עיתונים לעניין הזה, גם אז הייתה איזו תקופה של כמה אלימות וכדומה, ואנחנו ערכנו אז את המחקר, ובכל סקר מהיר שעשיתי בקרב מורים, וכי אני מציג לא מעט, התחושה הייתה מאוד ברורה, יש עלייה גדולה ברמות האלימות.
אומרת, זו התשובה המיידית, כמו שאם הייתי עושה עכשיו סקר ביניכם והייתי שואל כמה מכם חושבים שיש עלייה גדולה, עלייה מתונה או שיש ירידה, רוב האנשים, אני מניח, הם אומרים את היד ואומרים יש עלייה ואפילו עלייה גדולה. אז התחושות הבטן שלנו הן עובדות, וגם תחושות הבטן של המורים, רק זה לא היה קשור למציאות. אומרת, אני חושב שאחד הדברים שאנחנו צריכים כל הזמן, דווקא בהקשר הזה שלנו, אנחנו צריכים להכיר בעובדה שיש לחץ ציבורי, אנחנו צריכים להכיר בדאגה הציבורית, אני לא מזלזל בה, ואנחנו צריכים את המרחק הזה מטופי הטמטם, שיעזרו לנו לזהות מה הלחץ, מה המציאות, ואיפה אנחנו רואים את זה בתמונה הזו. אגב, לפני שבועיים הייתי שואל אתכם אם יש עלייה בתאונות דרכים, התשובה הייתה כן, הייתה סדרה נוראית, 12 איש נהרגו באותו שבוע, וזה עורר המון רעש, והיו כבר הסברים למה בדיוק עכשיו יש עלייה. אחוז הנפגעים או מספר הנפגעים שנהרגים בתאונות דרכים יורד בהדרגה כל שנה. לא הייתם מגלים את זה על פי הכותרות. השנה יש ירידה של 17% עד היום במספר ההרוגים בתאונות דרכים. הייתם שואלים את העיתונות או הייתם רק קוראים עיתונות, היה ברור לכם שהמצב מידרדר גם בנושא הזה. לכן אני מציע איזה שהם מחשבות מאוזנות כדי לראות דברים לא בעלייה, לא בירידה, אלא יש תופעות של נסיגה אל הממוצע, יש דברים שקורים בקבוצה ואחר כך נעלמים. אני זוכר תקופה שבה היו שלושה מקרים שונים שבהם נערות פגעו בנערות אחרות. תוך 24 שעות היה כבר מי שידע להסביר בדיוק מדוע זה קורה עכשיו ולמה זאת תופעה שניתן לצפות לה, רק שזה לא קרה מאז או קרה פעם אחת. זה חזר מאוד מהר לממוצע, לכן אני מציע לכולנו לפתח איזשהו מנגנון של נשימה עמוקה והסתכלות קדימה וחיפוש איזושהי פרספקטיבה קצת יותר גדולה, וזה מה שאני מנסה לתת היום כאחד הדברים שהתבררו במחקר שלנו ובמחקר אחר שנערך על ידי יוסי הראל, לגמרי בכלי אחר, במדגם אחר, התופעה הייתה די דומה, יש יציבות, התמתנות אפילו במידה מסוימת, ירידה קלה בשיעורי האלימות ברוב הקבוצות באוכלוסייה. השינוי היה גדול יותר בבתי ספר יסודיים בחטיבות הביניים וגם במגזר היהודי. בתחום הנשק הייתה ירידה, יכול להיות שהיא מתקשרת לנושא של הדאגות סביב האינטיפאדה, במגזר הערבי לפחות היה פחות דיווחים על הופעת נשק. עכשיו, זה קרה על שני המישורים. כל אחד מהילדים, או כשילדים נשאלו, הם דיווחו על פחות אירועי אלימות, הם לא ידעו שהם מדווחים על פחות, הם פשוט, פחות תלמידים ציינו על קורבנות לאלימות, יותר תלמידים בדרך הערכת חומרת הבעיה, הערכה הייתה פחות גבוהה על ידי התלמידים עצמם, ומספר רב בהרבה של תלמידים שנשאלו בבית הספר שלך, האם השנה יש יותר אלימות, או פחות אלימות, או אותה רמת אלימות כמו בשנה הקודמת, יותר תלמידים אמרו שהייתה ירידה בשנת תשס"ב, מאשר תלמידים שאמרו שהייתה עלייה. לא שלא היו בתי ספר שרוב התלמידים חשבו שהייתה עלייה, אבל בממוצע. כלומר, מכמה פרספקטיבות קיבלנו תחושה שמבחינת קורבנות תלמידים הייתה התמתנות וירידה מסוימת. אני לא מצפה שאתם תוכלו לקרוא את הפריטים השונים, אבל התמונה כאן מראה תשנ"ט, זה המפוספס כחול, התחתון יותר, ואחר זה תשס"ב, אתם יכולים לראות, יש תשס"ב נמצאת תמיד קצת, כמעט תמיד חוץ מהתנהגות אחת, בפחות שכיחות מאשר תשנ"ט, במספר די עקבי של התנהגויות והתנהגויות בתחומים שונים ופחות בולט בדברים של האלימות המילולית. התמונה דומה לגבי נושא של היעדרות מבית הספר עקב פחד, הכחול הזה זה תשנ"ט, הכתום תשס"ב, אתם יכולים לראות שבתי ספר יסודי יש ירידה משמעותית בשיעור התלמידים שאמרו שבחודש האחרון לא הגיעו לבית הספר עקב פחד שהפגיעו בהם, זה פחות בולט בחטא ובעליונה, ששם סך הכל התלמידים שמדווחים על פחד להגיע לבית הספר הוא קטן יותר. הנושא שאני רוצה לדבר עליו, אני רק צריך מישהו שיעצור אותי באיזשהו שלב, אני לא... אוקיי. הנושא שאני רוצה לדבר עליו, שהוא חשוב מזווית הראייה של עובדים סוציאליים, זה הנושא של קורבנות לאלימות צוות. זה נושא שבדרך כלל לא מדברים עליו כשמדברים על אלימות במערכת החינוך, כי מיד הפחד הוא מהילד ששולף סכין, אבל אנחנו נכנסנו לזווית הזאת, אלימות וקורבנות בתוך בית הספר, גם מבחינת אלימות צוות. מצאנו שיעור גבוה של תלמידים שמדווחים על
המורה העליב אותי, פגע בי וכדומה בחודש האחרון, וזה היה עקבי מעבר להרבה מאוד מקומות, ושיעור נמוך בהרבה של פגיעות פיזיות והטרדה מינית. השיעור של הפגיעות הפיזיות והטרדה מינית מבחינת קבוצות פגיעות לאלימות צוות, אני רוצה לציין בעיקר את הכאב הגדול לראות את שיעורי האלימות הפיזית שמדווחים במגזר הלא יהודי ברמות של פי 8 ופי 10 מאשר בקרב המגזר היהודי, ואני חושב שמוכרחים לעשות עם זה משהו ולא לקבל את זה כמצב עולם נתון. ואנחנו דיברנו על זה, ומונה כתבה מספר מאמרים על הנושא הזה, לא בגישה שאומרת צריך להאשים אותם כי זאת התרבות שלהם, אלא צריך לחשוב על איזה סביבה אנחנו יוצרים בבתי הספר האלה וכמה משאבים אנחנו נותנים לחלק מהמורים ומהו הפתרונות שלהם. זה נושא שראוי למחקר נוסף ואנחנו מאוד מקווים שנוכל לעשות אותו. בתחום של ההטרדה המינית, לפחות מבחינת זווית הראייה של התלמידים, יש יותר דיווחים במגזר הבדואי, אולי בגלל רגישות גדולה יותר, אבל זאת תופעה שהיא קיימת. אני רק כדי לסבר את האוזן, אני מפנה את תשומת לבכם לגרף הזה. הצהוב זה הבדואים, הכתום או מה שזה לא יהיה זה יהודים, והכחול זה יהודי. תשימו לב שהפערים הם ענקיים בביטויים שנתן לך סתירה, צוות אותך ורצה לפגוע בך, ונתן לך ביטה או אגרוף בחלקים הפיזיים. אתם יכולים לראות שהפערים ביניהם, וזה בית ספר יסודי, אז אין לנו עניין של הטרדה מינית כאן, הפערים הם ענקיים. לא מצאנו השוואה בין השנים תשנ"ט לתשס"ב, לא מצאנו הבדלים ניכרים. פה ושם היה קצת במגזר היהודי בחלק בהתנהגויות. אלו הם התחושות הבסיסיות שלנו לגבי כל הנושא של אלימות צוות. התגובות הרבה פעמים של מורים, התגובות הראשונות הן תגובות שליליות מאוד. התלמידים רצו להתנקם בנו, זה לא ממש, ומה שאנחנו, אני אתן לך דוגמה, אני אמרתי לתלמיד למה לא עשית שיעורים, והוא הלך ונעלב לי, וקרא לאמא שלו, איך דיברתי אליו בצורה כזאת. יש המון דוגמאות לכל מורה, יש הרבה מאוד דוגמאות בעניין הזה, אבל מתוך העבודה שלנו בהרצליה, אחרי שעוברים את המחסום הראשון של ההתנגדות, יש נכונות לעבוד ולזהות מורים שהם באופן בולט אלימים יותר מאחרים, ומצבים שמעודדים חוסר תקשורת בין מורים לתלמידים. זה אחד הנושאים שאנחנו חייבים לדבר עליו הרבה יותר. בנושא של אקלים, בנושא של תמיכת מורים, אני חושב שאנחנו צריכים לקחת בחשבון שרוב התלמידים, כשלושה רבעים הם מרגישים שהאווירה היא תומכת, אבל כשמדובר על היבטים כמו אני יכול לדבר עם מורה כשיש לי בעיות עם חברים, או כשעצוב לי ורע לי, הערכות הן הרבה יותר נמוכות. וכאן, בגלל קוצר הזמן, אני רק אומר בשלושה משפטים, שאם מישהו מסתכל על התמונה הזאת מבחוץ, הוא מגלה התרחקות של בנים ממקורות הסמכות בבית הספר, לאורך הגיל, באופן מאוד בולט. הבנים פחות ופחות בכל ממד, סומכים על בית הספר, סומכים על המורים, רואים אותם בעין חיובית ומרגישים שייכות לבית הספר. אם אנחנו בכלי החלש הזה שלנו יכולים לשים אצבע, לומר, אנחנו מחמיצים, מפסידים את הבנים בבית הספר, הם הולכים ומתרחקים ומוצאים את עצמם יותר ויותר מחוץ לבית הספר, מבחינת בית הספר כמקום של שייכות וכתחושה שיש להם עם מי לדבר ככל שעולים בגיל. אני חושב שזאת נקודה, אם אתם שואלים ברמה החברתית הכוללת, צריכים להתחיל לחשוב גם על הנושא הזה של מה בית הספר התיכון עושה בתחום הזה. לגבי הנושא של טיפול באלימות, אני אקצר, כי אני בכל זאת באיזשהו שלב אצטרך לגמור. הדגש שאני רוצה להפנות את תשומת לבכם זה לעובדה, הרבה פעמים שואלים אותנו, נו, אתם כתבתם ומשרד החינוך שם את זה על המדף, וזהו, שכחו את זה כמו דברים אחרים. אז זהו שלא. בין השנים תשנ"ט, ופה אני מקצר חלק מהמצגת כדי להגיע לעיקר, בין השנים תשנ"ט, שבו פרסמנו את הסקר הראשון, ומשרד החינוך אמר שהוא לוקח אותו ברצינות, לבין תשס"ב, חלו המון שינויים בבתי הספר בנושא של התמודדות עם אלימות. אתם יכולים להגיד, לא רואים את זה, ואנחנו להזכיר שחינוך זה משהו שלוקח קצת זמן. בכל דיווח שהוא, גם מזווית הראייה של התלמידים, גם מזווית הראייה של המחנכים וגם מזווית הראייה של המנהלים, יש הגברה במיקום של הנושא של התמודדות עם אלימות בסדר היום של בית הספר, באני מאמין שלו, וגם
פירוט רחב בהרבה של התנהגויות ופעילויות בבית הספר כדי למנוע אלימות. וזאת נקודה שאני חושב שאנחנו צריכים לתת את הקרדיט הזה, שמתבצע פה מהלך של לא להסתיר, והרעיון של להסתיר הולך ונעלם. לדעתי, הרבה יותר דגש על דיווח והכרה בנושא הזה. והדבר האחרון שאני רוצה לומר, ואני אפילו לא אראה את זה בשקף, מתקשר למקום של בית הספר בתוך הסביבה שלו, המקורות הפנימיים שלו והמקורות החיצוניים. אנחנו מדברים בחלק של, שאני לא מציג כאן, בחלק של המחנכים ושל המנהלים, יש בקשה מאוד מפורשת לתמיכה ולהכשרה. חלק מהם מעריכים את עצמם בצורה מאוד גבוהה, בעיקר המורים. המנהלים פחות מבסוטים מהמורים ממה שהמורים מבסוטים מעצמם, אבל עדיין הערכה חיובית, אבל עדיין כרבע, בין 15% לרבע מרגישים חסרי עונים בהתמודדות, והם מחפשים משאבים שאנחנו צריכים למצוא דרך לתת להם. הנקודה הנוספת שהיא מאוד חשובה, זה לגבי היכולת של בית הספר להישען על סביבתו. אף בית ספר הוא לא אי. והשאלה היא איך מנהל מרגיש מול הסביבה שלו, מי יכול לעזור לו. אחד הממצאים שאנחנו צריכים לקחת אותם מאוד ברצינות בעבודה סוציאלית, זאת העובדה שהיחסים בין בית הספר להורים הם לא יחסים שאנחנו היינו רוצים לראות, כי יחסים שבית הספר יכול להישען על ההורים ועל האמון שלהם. אנחנו עוד לא יודעים מה זווית הראייה של ההורים, זה מחקר שאנחנו מאוד רוצים לעשות. אם מישהו מכיר איזה קרן מחקר שמעוניינת בנושא הזה, אנחנו מאוד מעוניינים. אבל מזווית הראייה של המנהלים, ההורים לא מפריעים, אבל הם לא עוזרים. לעומת זאת, הרשות המקורית לא עוזרת, לא נותנת, לא תומכת. המשטרה לא מפריעה, אבל לא עוזרת. כלומר, אנחנו לפי התמונה מזווית הראייה שמצטיירת על ידי המנהלים, אין תחושה של גיבוי, של תמיכה, של משאבים, של יכולת להיעזר בכל הסביבה הזאת. ואם אנחנו שואלים איך אנחנו יכולים לעזור, אז לפני שאנחנו עושים את הסדנאות לילדים איך פורקים כעס, או במקביל, אנחנו גם צריכים לחשוב מה אנחנו עושים בסביבה של בתי הספר, ואיך אנחנו יוצרים את אותה רשת תומכת ונותנת משאבים לבתי הספר כדי שהם יוכלו להתמודד. והעובדה שיש ירידה מסוימת, אני מקווה שהיא תמשיך גם השנה, מראה שזה לא מאבק אבוד, למרות כל הכותרות האלה. זה לא מאבק אבוד, זה לא איזשהו מהלך סטיחי, שאנחנו אומרים, נו מה, זה ברור, כי כל אחד יכול להסביר את הכי. אבל אני מפנה את תשומת לבכם שהמצב לא יידרדר דווקא כשכולם העריכו תחת האינטיפאדה והמתחים והלחצים. יכול להיות שהמצב משתנה היום, אנחנו צריכים להמשיך ולעקוב, אבל יש תקווה, והגישה הציבורית היום שמפוחדת מבני הנוער, ולכן גם מפעילה עליהם כאלה איומים וכאלה מילים כמו מלחמה בבני הנוער וכדומה, זאת גישה שאנחנו כעובדים סוציאליים צריכים להימנע ממנה. תודה רבה.